תלמידים יקרים, לפניכם יחידת לימוד ללימוד עצמי בנושא מנהיגות ומנהיגים. במהלך היחידה תעסקו במושג מנהיגות ותבררו מהי מנהיגות, תלמדו על תכונותיו של מנהיג ותכירו מנהיגים שונים. תיצרו תעודת זהות ותכינו משחקים על המנהיג שבחרתם. לבסוף תוכלו לבדוק את ידיעותיכם בעזרת חידון. התחילו את היחידה בקריאת הנחיות לתלמיד. ואז תקבלו הפניה למשימה הראשונה. כל המשימות נמצאות בצד שמאל של האתר, ומכל משימה אתם יכולים לחזור לדף הבית או להמשיך למשימה הבאה. את כל התוצרים עליכם להעלות למחברת הדיגיטלית שלכם הנמצאת בדף מחברות הדיגיטליות. על המחברת יופיע שמכם ותוכלו לדעת שזוהי אכן המחברת שלכם. מדף המחברות תוכלו לחזור אל המשימה בה אתם נמצאים בשלב זה. במידה ותצטרכו להשתמש בכלי חדש, תוכלו למצוא דף הדרכה עם צילומי מסך לשימושכם. העזרו בהם במקרה הצורך. כמו כן, קיים בדף הבית פורום שאלות ותשובות, בו תוכלו לשלוח שאלה והמורה שלכם תענה עליה. השאלות יכולות להיות קשורות למשימה מבחינה טכנית או כל שאלה אחרת. בתום הפעילות אתם מתבקשים למלא משוב הנמצא בדף הבית. ביכולתכם לסרוק את האתר לתוך הסמארטפון שלכם ולעבוד ממנו. אז קדימה למשימה הראשונה. בהצלחה.